עוגת גזר בקערה אחת, טעימה וריחנית, בלי הקצפות ביצים ובלי סיבוכים. אז פשוט בואו נתחיל. מתחילים בלקלף 4 גזרים. אחרי זה עוברים לגרד אותם בפומפייה. אפשר לגרד בחלק העבה, כמו שאני מגרדת, או בחלק הדק יותר של הפומפייה לגזר פחות דומיננטי. בשני המקרים ניסיתי, הגזר לא מורגש בצורה שלא נעימה בפה, זה בסדר גמור. כשמסיימים, שמים את הגזר בצד ועוברים לבלילת העוגה. שמים בקערה גדולה 3 ביצים בגודל אקסטרה לארג' או 4 ביצים בגודל לארג' או 5 בגודל מדיום. טורפים את הביצים קצת עם הטריפה ידנית. ומוסיפים עכשיו 3/4 כוס סוכר לבן, 3 כפות מייפל טבעי או סירופ מייפל, ו2 כפות דבש מלאות. שמים גם 2 כפות סוכר חום, וחצי כוס שמן קנולה. מערבבים הכל. שמים עכשיו 1.5 כוס של קמח לבן. שקית שלמה של אבקת אפייה, חצי כפית אבקת סודה לשתייה, וכפית אחת של קינמון, ומערבבים טיפונת לאיחוד. ממש 2 שניות, ועוברים להכניס את הגזרים המגורדים. בעיקרון הכמות היא של 4 גזרים, אבל מדדתי לכם את הכמות בכוסות מדידה אם אתם רוצים להיות בטוחים. בכללי כוס המדידה שלי היא 250 מל והיא שווה לכוס חד פעמית לשתייה חמה. ובכללי מתכון מלא מחכה לכם בתיבת המידע של הסרטון. אז סך הכל יצאו לי 3 כוסות של גזר מגורד. עוברים עכשיו לגרד בפומפייה אגוז מוסקת. את האגוז קונים שלם ומגרדים, כך הוא יוצא הכי טרי. אפשר גם לקנות אותו כתבלין. אם אין לכם בכלל אז תוותרו. סך הכל שמים בעוגה 1/4 כפית של אגוז מוסקת טחון. עוברים עכשיו לגרד גם לימון. מגרדים את הקליפה הצהובה בלי להגיע לחלק הלבן המר של הקליפה. סך הכל מגרדים חצי לימון וצריך להגיע לכמות של כף גרידת לימון. ומוסיפים לקערה. עכשיו עוברים להשתמש בלקקן ומתחילים לערבב הכל טוב טוב.
כשמסיימים עוברים לקצוץ חופן של אגוזי מלך. בערך חצי כוס של אגוזי מלך, אני השתמשתי בחופן. קוצצים קצת ככל שניתן, ושמים בקערה ומערבבים. מוזגים עכשיו 2 כפות מים, מערבבים וזהו, בלילת העוגה שלנו מוכנה. עוברים עכשיו לשמן טוב טוב עם מברשת את התבנית שנרצה לאפות בה. שמים בערך כפית של שמן ומפרישים עם המברשת טוב טוב סביב כל התבנית, אחרת העוגה לא תצא החוצה. אפשר להשתמש גם בתרסיס שמן אם יש לכם. אפשר לאפות בעיקרון בכל תבנית. יש לי כאן תבנית בקוטר 24, אפשר גם תבנית בקוטר 26, העוגה תצא קצת נמוכה יותר אבל זה בסדר גמור. אפשר גם תבנית אלומיניום רגילה או 2 תבניות English cake. מוזגים את בלילת העוגה לתבנית ומיישרים אותה עם הלקקן. מכניסים את התבנית לתנור ומניחים אותה על תבנית תנור שטוחה, לא רשת. מסילה אמצעית בתנור, מצב רגיל, פס עליון, פס תחתון ולא טורבו, 170 מעלות, בין 40 דקות לשעה. כל תנור אופה אחרת, אז בודקים קיסם עד הסוף של העוגה לוודא שהיא נפתה עד למטה, ואם הקיסם נקי אפשר להוציא אותה מהתנור. נותנים לעוגה להתקרר על השיש, וכשהיא קרה מפזרים עליה אבקת סוכר. והנה אני אראה לכם איך העוגה הרכה והריחנית הזאת נראית מבפנים. את העוגה אפשר לשמור בחוץ יום-יומיים, אבל מעבר לזה בימים חמים כדאי לשמור אותה במקרר, אחרת היא מקבלת טעם לא טוב. וכמובן שאפשר להקפיא אותה. אז תודה חברים שצפיתם בסרטון, אם אהבתם אתם מוזמנים ללחוץ גם לייק, אוהבת אתכם מלא ונתראה בסרטון הבא.